שלום, סרטון הבא על אינטגרציה בחלקים. בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא שפת האינטגרל של לאן בריבוע x dx. עכשיו אני טוען, אזכיר לכם משהו, שאם יש לי צורה של פולינום, שכרגע אני לא רואה אותו פה, כפול לאן של ax ועוד b, אז אני בצורה של אינטגרציה בחלקים, צריך לבחור פיטה, גיו, דברים כאלה שעומת נדבר עליהם, להשתמש בגימיק שנקרא זורו, ולפתור את התרגיל. אצלנו, אני לא כך רואה את הפולינום, אבל אם אני נגיד יכפיל באחד את הדבר הזה, אז הנה יש לי פה פולינום, ולן, אין לי, יש לי לן בריבוע. עכשיו אני אגיד לכם, אם הריבוע היה דווקא על ה-ax ועוד b, או בשלישית או ברביעית, או במינוס 1 או במינוס 2, לא משנה, אז לא הולך לי כל כך אינטגרציה בחלקים, זה בעייתי מאוד. אבל אם הריבוע הוא על הפונקציה, אפשר לדבר על זה, יכול להיות שפשוט נצטרך לעשות כמה פעמים אינטגרציה בחלקים. אז זה מה שאני מתכוון לעשות פה. מה אני צריך באינטגרציה בחלקים? אני צריך לחלק אחד לקרוא ויטג, ולחלק אחד לקרוא U. ואז להשלים את זה עם הנוסחה הבאה, שאם יש לי פונקציה אחת קראתי ויטג ולפונקציה שנייה U, זה נגזרת שמשהו אז יישווה לקדומה שלה ל-v כפול u מינוס אינטגרל על v כפול u tag. Okay, שימוש בנגזרת של u ובקדומה של v, שזה שימוש באגף ימין, והתקווה היא שאני יודע לעשות את האינטגרל של צד ימין. עכשיו אמרתי לכם, אם יש תבנית כזאת אז אני יודע. עכשיו, איך אני מחליט מי v tag מי u בין הפולינום לנן? אז אני לא שואל את השאלות על הפולינום, אני שואל רק על הנן. השאלה היא, האם אני יודע לעשות לו קדומה? אם כן, אני קורא לו ויטג, ואז הצד השני יהיה לי ויים שלו, שזה הקדומה שלו, ואם לא, אז אני קורא לו יו. והתשובה עלה אני שאני לא יודע לעשות לו קדומה, זאת אומרת, לפחות לא באופן מיידי, ולכן אני אקרא לו יו, ולפולינום אני אקרא ויטג, ואז אנחנו נשלים בצד השני את הנוסחה. אז בואו ככה, חוק את מה שכתוב פה, ובואו נלך לזורו. אז אמרנו, דרך אגב, הנה הצורה של זורו, אמרת נראה איך זה מסתדר עם הנוסחה שכתבתי. אני צריך לבחור את ויטג ו-U, ואמרנו שויטג אצלנו זה יהיה 1, ו-U יהיה לן בריבוע X. שוב, כי אני לא יודע לעשות ללן קדומה, בטח לא ללן בריבוע. טוב, אם אתם זוכרים, בנוסחה היה שם בצד ימין גם V וגם U-Tag, אז בואו נמצא את הקדומה של ויטג, אמרנו שאתם יודעים, פולינום כמה אנחנו יודעים, זה X. והנגזרת של U זה נגזרת של הרכבה, זה שתי לן X, כפול הנגזרת הפנימית, הנגזרת של לן שהיא 1 חלקי X. אוקיי, עכשיו, איך זורו, הגימיק הזה, איך הוא נכנס לנו לנוסחה של אינטגרציה בחלקים? איך גיבור העל הזה עושה את זה? אז בוא נראה, זה, הנוסחה אומרת לי, ה-V-Tag כפול U, שזה הצלע העליונה פה, זורו, שווה למכפלה של האלכסון המשני הזה, U כפול V, שזה לן בריבוע X כפול X, מינוס האינטגרל על הצלע התחתונה, שזה v כפול u tag, שזה x כפול 2 לן x כפול 1 חלקי x. אוקיי, עכשיו בוא נשים לב דרך אגב, בסדר, זה מה שהנוסחה אומרת לנו, נוסחת האינטגרציה בחלקים, שהיא טובה לנו כי זה טוב ללן כפול פולינום, שאנחנו מאמינים שהריבוע בגלל שהוא לא על ה-x, בכל זאת יסתדר לנו איכשהו. עכשיו שימו לב ש-x ו-1 חלקי x מצמצמים, אז בעצם פה כתוב לי רק 2 לן x. אוקיי, ואני בא, אמרתי לכם שזורו יעזור פה, אז בוא נראה. שוב, השאלה היא, האם אני יודע לעשות לשתי לן X אינטגרל? והתשובה היא שוב, לא, אוקיי, אמרתי שאני לא יודע לעשות ללן באופן מיידי אינטגרל, אבל בכל זאת אני אעשה טריק כמו מקודם. אבל בוא קודם כל נשאיר לן בריבוע X כפול X, אני יודע אותו, ובוא נעשה אינטגרל לשתי לן X. כן, ושמתי לב, קטעתי פה שתי לן X כפול 1 כמו מקודם, כי אני רוצה להגיע למצב של לן של ax ועוד b, ax ועוד b כפול פולינום. אז האחד הזה הוא כאילו יתפקד לי כפולינום, ואז אני יודע שזה תבנית של אינטגרציה בחלקים. אז שוב, לן אני לא יודע לעשות לו אינטגרל אחת, כבר הייתי אומר אותו, אז לא אני אקרא u, ולאחד שאני יודע לעשות לו קדומה, אבל אני לא שואל עליו את השאלה, רק על הפונקציה, אני אקרא לו ויטג. כן, אז אם אנחנו עוד פעם עושים זורו, אתם רואים, הנה גיבור העל, אז ויטג אמרנו זה אחד,
U זה שתיים X, אז V הקדומה של 1 זה X, הנגזרת של U זה 2 חלקי X. בוא נבחר כאן, ובוא נעשה את זה. עוד פעם אמרנו, נוסחת האינטגרציה בחלקים אומרת שזה אלכסון משני, שזה U כפול V, במקרה שלנו שתי אלן X כפול X, מינוס האינטגרל של הצלע התחתונה, שזה V כפול U תג, שזה X כפול 2 חלקי X. X כפול 2 חלקי X זה 2, אז כשאני עושה את זה אינטגרל זה שתי אלן X כפול X, מינוס מה האינטגרל של 2? 2X. עכשיו, אנחנו באנו לחשב את החלק פה, יש לנו מינוס רק לפני, לא לשכוח, אז יהיה, אם אנחנו מכניסים את זה כאן, מינוס של 2x לן x מינוס 2x. כן, מינוס סוגריים 2x לן x מינוס 2x. זהו, זה האינטגרל, עשינו אותו מהתחלה עד הסוף, קיבלנו ביטוי, גדול או קטן זה לא משנה, סיימנו. בהצלחה.